איש העסקים נוחי דנקנר נמצא בשבועות האחרונים במצוקה עסקית קשה ועלול לאבד את השליטה בחברת ההשקעות IDB שבבעלותו. מי שנחלץ לעזרתו די במפתיע, יש לומר, הם ראשי רשויות שנהנו בשנים האחרונות מתרומות של IDB, ותכננו לקיים מחר בתל אביב צעדת תמיכה בדנקנר, שלאחר מחאה ציבורית הוחלפה במסיבת עיתונאים צנועה. מצטרף אלינו באולפן הרב ניסי מלכה, ראש עיריית קריית שמונה. ערב טוב לך. ערב טוב. אז בואו נתחיל מלמה בעצם בוטלה הצעדה והפכה למסיבת עיתונאים. אז בואו נאמר ככה שבקשתו של נוחי דנקנר לבטל את הצעדה, הוא לא מעוניין בזה. ולכן מרכז השלטון המקומי החליט לעשות רק מסיבת עיתונאים, וגם בזה אני יודע שהוא מתנגד. אנחנו עדיין לא יודעים מה יקרה עד מחר. זה לא קצת מוזר שאנשי ציבור מתגייסים למען טייקון? אז בוא נגיד לך משהו. קודם כל זה לא אנשי ציבור, זה לא סתם אנשי ציבור. קודם כל זה מדובר... אתם נבחרי ציבור. קודם כל זה מדובר לא בכל ראשי הציבור, מדובר בראשי שדרות, מדובר בראשי קריית שמונה, מדובר בראשי מעלות, שלומי, אלה יישובים שכאשר מדינת ישראל הפנתה עורף ליישובים האלה, יישובי אצבע הגליל וקריית שמונה, אחרי מלחמת לבנון השנייה, הוא היחידי שהפנה את הפנים שלו לקריית שמונה. והוא בא לקריית שמונה ביוזמתו. לא פנו אליו, לא דיברו איתו, והוא בא והוא התגייס לכל מה שצריך להעיר. ובעיקר בראש הדגל זה היה העזרה והסיוע לסטודנטים, שסטודנטים שלומדים תושבי קריית שמונה ואצבע הגליל יכולים ללמוד באוניברסיטאות במכללות, כשהוא מעניק להם מלגה גבוהה מאוד. אמרת תרומות. אחרי שבעצם נמחקו חובות של מאות מיליוני שקלים על חשבון הציבור, אתה מבין שהתרומות האלה הם בעצם הכסף של כולנו. אז בוא נגיד ככה, שגם מדינת ישראל הכסף שנמצא אצלה הוא כסף ציבורי. ואת הכסף הציבורי הזה הייתה אמורה להשקיע אותו ולהכין את תושבי הגליל וצבא הגליל למלחמה, לכל מלחמה שלא תהיה, והיא לא עשתה את זה. באותו כספי ציבור. אז הוא לקח את כספי הציבור, שאת קוראת לזה כספי ציבור, והוא בא, מה שמדינת ישראל שהיא גובה אותו, לא עשתה בזה שום דבר, היא לוקחת את הכסף הזה ומשקיעה אותו, והוא משקיע את זה בשביל אותם תושבים שמגיע להם. אתה יודע, התרומות שלו נחשבו לפילנטרופיה. עכשיו עצם העובדה שאתם תומכים בו, זה הופך לסוג של זה שאתם משלמים עבור התרומות לא, האלה. לא, זה לא תשלום. אני אומר שיהודי צריך לדעת להחזיר טובה, לא להיות כפוי טובה על טובה שעשה האדם. הוא עשה טובה. אבל זאת בעצם טוב. הבעיה, שאתם בתור נבחרי ציבור לא, באים, לא אמורים... אנחנו לא אמורים לקבל ממנו שום מתנות, ולא בא להעניק לנו שום דבר, ולא, או, כלנו, כראשי רשויות, הוא לא נותן שום דבר. מה שהוא עושה, מה שהוא עשה, הוא עשה למען התושבים. ואנחנו עשו להיות כפויי טובה. אנחנו התחנכנו כל הזמן לערכים של לדעת להגיד תודה למי שעשה לך טוב, והוא עשה טוב, ואני מאמין שהוא עוד יחזור בגדול. אתה יודע, כל הארגונים החברתיים מעבירים עליכם ביקורת, שאתם בעצם אנשי ציבור, והכסף שאתם מקבלים אמור לבוא מהממשלה ולא מטייקונים. אוקיי, יפה, אבל זה לא הגיע מהממשלה. נכון, היה צריך להגיע מהממשלה, והם צודקים, אבל אז מהממשלה לא הגיע שום דבר. עם כל הכבוד לאותם גופים, איפה הם היו? מדוע הם לא היו בזמן שהיו צריכים אותם? למה הם לא באו לקריית שמונה? אתה חושש שמקרה כזה של דנקנר יפסיק את התרומות לאזור הפריפריה? בוודאי, בוודאי מקרה כזה של עליהום, שמה שעושים לו לאדם שכולם מנסים להפיל אותו, זה יכול רק לגרום לכך שאותם תורמים יחשבו מאה פעם, כדאי להם לתרום במדינת ישראל. וחבל מאוד שאנחנו מגיעים למצב הזה, כי העולם, גם מדינת ישראל חייבת תרומות, מה היא תעשה מחר מדינת ישראל? תעשה תחזיר רעה על כל אותם יהודים שתורמים למדינת ישראל? לצערנו, אנחנו באמת חיים מתרומות. הרב ניסי מלכה, ראש עיריית קריית שמונה, תודה רבה לך. תודה רבה לכם ובשורות טובות. אמן.